שבוע טוב. בעמוד התפילה יש שם איזושהי תורה שרציתי לדבר עליה היום, שהיא בשבילי ככה מצמררת או מרטיטה או מלהיבה, וזה שכשאנחנו מתפללים אנחנו בעצם מאפשרים למשהו אחר מאשר מה שאנחנו קוראים אנחנו להתלבש בתוכנו ולעשות את הפעולה. בעצם הוא אומר שם שכשאדם מתפלל, אז עולם הדיבור מתלבש בתוכו, כי אחרת הוא לא היה יכול לדבר, כמו שכתוב בפסוק, השם שפתי תפתח, כפי יגיד תהילתך. באמת פסוק מדהים, שאיתו אנחנו פותחים את התפילה העיקרית, תפילת 18, שזה השם שפותח לנו את השפתיים. אנחנו מבקשים, אנחנו מתפללים ממנו לפתוח לנו את השפתיים. וכן כשאדם חושב, אז עולם המחשבה מתלבש בתוכו. כלומר, זה כאילו לא אנחנו, מה שנקרא, אנחנו. וזה מחשמל. והדימוי שהוא מביא שם זה שזה כמו שופר. זה נראה בעצם כאילו השופר מנגן, אבל זה לא השופר מנגן, זה האדם שנושף שם מאחורה. אם הוא לא היה נושף, לא היה יוצא שום צליל. אז ככה גם התפילה שלנו, אנחנו בעצם מאפשרים, אנחנו בעצם פותחים בסך הכל פתח למשהו להתלבש בתוכנו שעושה את הפעולה. וזה מזכיר לי מה שכתוב בגמרא, במשנה אני חושב אפילו, על רבי חנינא בן דוסא, שהתפילות שלו היו רקטות רציניות. והוא גם היה יודע בזמן שהוא מתפלל אם מי שמתפלל עליו באמת יחיה או לא. שאלו אותו, איך אתה יודע? הוא אמר, אם תפילתי שגורה בפי, יודע אני שהוא מקובל, כלומר שהתפילה שלי עליו התקבלה. ואם תפילתי אינה שגורה בפי, יודע אני שהוא מטורף, שנטרפה התפילה, כאילו אין לה כוח. אז זהו, אנחנו חושבים שאנחנו פועלים, ויש לנו כל מיני תסבוכים עם העניין הזה, אבל בעצם צריך להבין שאנחנו בסך הכל פותחים צינורות, עושים, זה באמת מה שנקרא דבקות, אנחנו בסך הכל כאילו נותנים לו, פותחים לו את השער להיכנס בתוכנו. ברור, שבוע טוב.